de Israel para tocar música sefardí. De los judíos que vivieron en España hasta el año 1492. Y en ese año dejaron a España y la lengua es latino, es español antigua, hace 500 años, mezcla con otras lenguas. Vámonos. Adiós, adiós, querida. No quiero la vida. Eso es, mi niño. הייתה שם שמחה גדולה, הם שרו אדיו, זה היה חזק. לא יכולתי לחלום על זה בארץ, בשירת לדינו. אני חושבת ברגעים האלה על אבא שלי. אני יודעת שאבא שלי מסתכל ברגעים האלה, אני תמיד מרגישה את זה. אם הוא היה יודע, או היו אומרים לו לפני הרבה שהוא היה בחיים, שזה מה שיקרה, עם הבת שלו הקטנה, הוא פשוט הוא לא היה מאמין. Noches buenas noches son de enamorar. יום אחד באתי לאמא שלי והייתי לסבתא ואני אומרת לה, הלוואי שאני אתחתן איתו. יודעת מה, איזה מבט הסתכלה עליי, רצתה לחנוק אותי. כי זה לא היה נהוג כמו היום. מפני שאבא היה מבוגר, זה הכל, לא בגלל משהו. פתאום אהבתי אותו, ראיתי שהוא כל כך מיוחד וזה הוקסמתי ממנו. ובת כמה היית? בת כמה הייתי ילדה, אני יודעת בת כמה הייתי, 18 בטח. 18? והוא היה כבר בן 40 פלוס. כן, בטח. הוא אמר שהוא לא רוצה להתחתן עם זמרת, אז אני ויתרתי. היית צריכה לחשוב על זה או שפשוט ויתרת? ככה, בקלות כזו. יסמין, אבא היה זמר גדול, אז יש דברים שצריך לוותר עליהם. אז מה, הוא היה פרימיטיבי האיש הנאור הזה. בכלל לא היה פרימיטיבי. אז איך את מסבירה? לא יודעת, זה לא היה מקצוע כזה מכובד פעם לשיר, את יודעת את זה? הוא היה נותן לי לשיר, את חושבת? וואלה, אני לא יודעת. פשוט היה חותך את זה. עודו באיבו. באיבו, נכון. הוא לא היה נותן לי לשיר. הוא היה אומר לך, עונה לך את זה בשכל, לא ככה, הוא היה מסביר לך. אבל זה לא עניין של להסביר או היגיון. מיני, מה שאבא רצה אני עשיתי. את לא מתחרטת. לא מה פתאום, חס וחלילה. אם הוא היה קם וחי ואומר לי עוד הפעם, הייתי עושה עוד הפעם בדיוק אותו דבר. עד שם